שלום, מה שלומכם? אוקיי, חזרנו קצת לעניינים. אז שלוש דברים שבן אדם צריך כדי ממש לקרוע קהל, וזה אומר אם בן אדם מדבר בציבור, בן אדם שצריך לדבר בפני משפחה, או כל דבר שהיא, או אפילו בן אדם שצריך לדבר בתחום העיסוק שלו, והוא צריך לדבר בפני כמה אנשים. שלוש כלים לדיבור מוצלח. זאת אומרת, מרצה מוצלח. אחד, זה לרגש את הקהל. אתם חייבים לרגש. סיפור מרגש, משהו שמרגש. אם אתם פותחים משהו רגשי, אתם מחברים את עצמכם עם הקהל ששומע אתכם. דבר שני, חייבים להוסיף מידע. זאת אומרת, חוכמה לקהל שלכם. אם אתם לא מוסיפים חוכמה לקהל, אין להם מה לשמוע אותך. אנשים אוהבים לשמוע דברים, מידע חדש. הם רוצים לצאת מהרצאה ולהגיד, וואו, הוא החכים אותי טיפה. ודבר אחרון שהוא חובה, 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 לדבר בקלות. זה אומר, לא דברים מסובכים. ברגע שאתם מסתבכים ודברים מסובכים, אתם מאבדים את הקהל שלכם. לדבר דברים שמובנים מאוד, להוריד את זה לקרקע, ולנסות כמה שיותר לפרק את זה לגורמים שהאדם פשוט יושב שם, והבן אדם אפילו לא קשור לחוכמה, זה פשוט, לפעמים אנחנו מוצפים ביום יום כל כך הרבה מידע, כל כך הרבה דברים, אין לנו כוח לחשוב, זה יכול להיות בוקר, צהריים, ערב, לפעמים הזמנים משתנים והראש שלנו לא עובד כמו שצריך. ברגע שאתם שמים את זה בקלות, אנשים אוהבים את זה ורוצים לשמוע אותך ונהנים מזה. השלוש כלים דיברנו על הרצאה שיכול ממש להטריף אנשים. תודה רבה ואני אוהב אתכם.